משתתף בכנס הזה כמעט כל שנה פעמיים. פעם בשנה זה יוצא לכבוד יום הולדתו של מוטי קינן, בדרך כלל, ופעמים אחרות זה לאירועים אחרים, אז מזל טוב מוטי. ואני מאוד מאוד שמח לראות פה המון מתלמידיי לשעבר, וזה פשוט עושה לי נחת גם שעושים להם את הכבוד הראוי, ויש כאן הרבה שראויים להמון כבוד. אז אתמול למשל עשו בערב כבוד מיוחד לחווה פרידמן ויינרב, ואני שוב כל הכבוד. יש לנו המון דברים שרציתי לעשות. למען האמת שיניתי את ההרצאה ברגע האחרון בעקבות הרצאה שנתתי אתמול שלשום בחוץ לארץ באקדמיה העולמית למדעים ולאומנויות שבה אני חבר, וחשבתי לשנות את זה, אז פתאום נכנסה הפסקת חשמל ודפקה לי את המצגת, אז אני אלך על מצגת קצת יותר ישנה. אתחיל בזה בתמונה שאולי חלק מכם כבר ראה בכל מיני הזדמנויות, והשאלה כאן, האם ראיתם נמר יוצא לגמלאות בג'ונגל? ולא ראיתם דבר כזה, חוץ מכמה כאלה שאני מלטף כרגע, והשני עוד עדיין כוחו במותניו חושב איך לקסוס לי את האוזן. בני אדם רוצים להאריך חיים, והם לא רוצים להזדקן, ולוקחים את החיים כערך, ומכאן יש את הצורך להבטיח את החיים בזקנה, והפתרון לזה קשור בכלל לפילוסופיית החיים השלטת, ועיקר ההרצאה שלנו תדבר על פילוסופיית החיים השלטת היום בעולמנו והצורך לשנות אותה. אבל הוא גם קשור לשוק העבודה, לדמוגרפיה, למבנה המשפחה, לשוק ההון, וגם על הדברים האלה נדבר כמה מילים. בסך הכל עברנו כרגע את 4 העשורים הכי מופלאים בתולדות האנושות. העשורים האלה מאופיינים בכמה תהליכים מאוד מדהימים. 1. גידול עצום של האוכלוסייה בעולם. האוכלוסייה הכפילה את עצמה ב-40 השנה האחרונות, מ3.5 מיליארד ל7 מיליארד אנשים. במקביל תהליך האיור הוא עצום. באותה תקופה הגענו כבר לכך ב-40 השנים האחרונות הגענו לכך שאוכלוסייה עירונית השלישה את עצמה, והצריכה בכלל הרקיעה שחקים. אני רוצה לתת רק מדד אחד, וזה יזעזע אתכם לדעתי. ראו, אדם לפני 100 שנה צרך בערך קילוגרם אחד של משאבים מהטבע, בעוד שהאדם המודרני צורך כיום 44 קילו בממוצע ליום של משאבי טבע. אז אתה אומר, רגע, איפה אני צורך 44 קילו? דרך האנרגיה שאנחנו צורכים, דרך החשמל בבית, דרך המכונית, ודרך הרבה דברים אחרים. כמעט כל מוצר שאנחנו צורכים הוא עתיר אנרגיה. משמעות הדבר היא, שאם לפני 200 שנה היו בארץ מיליארד נפש, זו הפעם הראשונה שאוכלוסיית העולם עברה מיליארד נפש ב-1800, אז היום אנחנו צורכים לא כמו 7 מיליארד נפש, אלא כמו 300 מיליארד נפש. זאת משמעות הגידול, פי 300. עכשיו, כשמגיעים למושגים האלה, אנחנו מבינים שאנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה בעייתית, וצריך יהיה להתייחס. לכן, צריך כאן איזושהי כלכלה חדשה, וצריך לעשות איזשהם דברים. מאפיינים של העולם הביתר תעשייתי, הפוסט-אינדסטריאל, זה בעיקר תהליך שינוי מתמיד ומואץ. תמיד היה לי שקף של הנסיך הקטן, שמבקר את הכוכב של מדליק הפנסים, והכוכב שלו, והתלונה של האיש אומר, פעם יש לי פנס אחד בכוכב, צריך להאיר אותו, להדליק אותו, פעם בשקיעה הייתי מדליק ומחבא בבוקר, עבודה לא במיוחד קשה, רק שהכוכב שלי עכשיו מסתובב בקצב עצום, וכל שעתיים כל 2 דקות יש לי זריחה ושקיעה, ולא שינו את ההוראות. כלומר, כללי ההפעלה לא השתנו של המערכת, והמערכת עכשיו מסתחררת. נוסף כאן אלמנט חדש, הכלכלה שלנו היא לא רק כלכלה מבוססת על כלכלה, אלא ועל סביבה קצת ועל חברה, אלא נוסף לאלמנט חדש, והוא אלמנט של ה-knowledge, של ההשכלה, של המידע ושל הידע,
ושל ה-consciousness, אין לזה מילה בעברית, תארו לכם עד כדי כך, אין לנו אפילו מילה לדבר הזה. וכמובן במקביל חלו המון שינויים אחרים, תוחלת חיים, מבנה הגילים, שוק העבודה, שוק ההון ועוד אלף ואחד דברים. וגם יש שאלה בסיסית, מה אנחנו מלמדים בכלל את הנוער, מה אנחנו מלמדים את האנשים שנכנסים לאוניברסיטאות. אנחנו נמצאים עכשיו במגדל בבל, מהדורה ב'. מגדל בבל היום הוא שבמקצועות המדעיים אין שפה משותפת, כל מקצוע מפתח את המצודות שלו ואין שפה משותפת. זה פשוט מצב לא טוב. אתם יודעים מה היה בסופו של מגדל בבל? בסופו של מגדל בבל בא השיטפון, המבול, ויכול להיות שזה ה-climate change, כן, שינוי האקלים, שזה מה שמצפה לנו. והמפתח לכל הדברים האלה הוא נעוץ בשיטה שלנו. השיטה שלנו היום היא שיטה של כלכלה קפיטליסטית, שהיא מאפיינת, היא התפתחה בעקבות המהפכה התעשייתית, שכבר לחלק מהארצות לפני 200 שנה, לחלק מהארצות בעשרות השנים האחרונות. והכלכלה הקפיטליסטית מיועדת לעשות כמה דברים מאוד חשובים. היא יוצרת מנגנונים של ביקוש והיצע, ובעקבות זה נוצר מנגנון של קביעת מחירים, ובעקבות זה המחירים גורמים להקצאה אוטומטית, דרך מה שנקרא היד הנעלמה, להקצאה אוטומטית של כל המשאבים שישנם לרשותנו ושל כל התוצרים והשירותים שאנחנו מייצרים. וההקצאה הזאת לא רק שהיא אוטומטית, אלא היא גם אופטימלית, היא ההקצאה הטובה ביותר. אבל כשאנחנו מסתכלים במציאות, אנחנו רואים שתי אפשרויות. מצד אחד, יכול להיות שהכלכלה שלנו מביאה אותנו לשגשוג כלכלי, אבל במקביל יכול להיות שהיא מביאה אותנו לחורבן סביבתי ולחורבן חברתי. ולכן, ומאחר וההשערה שזה כנראה קורה, אז מתעוררת הבעיה. השקף הזה, לקחתי אותו מהאינטרנט, אני לא יודע אפילו מי הגה אותו, אבל הוא שקף פשוט נפלא. הוא מתאר את הכל בקיצור, הוא אומר, 10 years ago we had Steve Jobs, Bob Hope and Johnny Cash. Now we have no job, no hope and no cash. עכשיו, ושימו לב לעוד נקודה אחת חשובה. אמר איזה אדם חכם, אד קול, דווקא קומר, הוא אמר, אינך טובע בעת הנפילה למים, אלא רק כשאתה שוהה זמן רב מדי מתחת לפני המים. אנחנו נמצאים כרגע כבר מתחת לפני המים, הרבה מדי זמן, וצריך לשנות את העניין. ועכשיו זה מתחיל להתקשר לפנסיה. כי זה אומר שאנחנו מוכרחים לשנות את הפרדיגמה שאנחנו חיים בה. אנחנו חייבים לעבור טרנספורמציה איזושהי, זה לא שינוי, אנחנו חייבים לעשות טרנספורמציה למשהו הרבה יותר גדול. והטרנספורמציה הזאת, השינוי הפרדיגמה, הוא צריך להיות עצום. לצורך הדבר הזה, במקביל ליציאתי לגמלאות לפני שנתיים, הקמתי את המכון YKC, שהוא מכון for benefits. for benefits זה המונח החדש ללא כוונת רווח, אבל הוא ללא כוונת הפסד. זאת אומרת, והמכון הזה עוסק עכשיו בהכשרה של הנהלות של גופים עסקיים והנהלות של גופים ציבוריים, ואנחנו עושים להם את הטרנספורמציה הזו. זה לוקח בדיוק 3 ימים, אנחנו לא מתחרים בחברות ייעוץ, אלא נותנים את השירות הזה לחברות, וחברתי לצורך זה עם טובי ה-game changers בעולם, הם אנשים שיודעים לשנות את כללי המשחק. אנחנו לא משנים את המשחק, אנחנו משנים את כל כללי המשחק. אז זה מה שאנחנו עושים. בקיצור, למה אנחנו צריכים לשאוף היום? היום אנחנו צריכים לשאוף לקפיטליזם מדרגה חדשה, קפיטליזם משופר. המטרה שלו צריכה להיות רב-ממדית. היא צריכה לכלול בתוכה לא רק מטרות כלכליות, כי בשעה שאנחנו משיגים את המקסימום של התפוקה הלאומית או התפוקה לנפש, אנחנו מחריבים בינתיים את הסביבה ואת החברה ברמה כזאת
כל המערכת לא תוכל להחזיק מעמד. אדם לא יכול להתקיים ללא סביבתו, זאת אשליה. ומדינות התחילו בשנים האחרונות להציע מדדים חדשים. למשל, בבוטן קיים כבר די הרבה שנים מדד שנקרא happiness, מדד האושר, באלף. וזאת המטרה שלהם. הם לא משגשגים מבחינה כלכלית בהכרח, אלא במקביל לשגשוג הכלכלי הם מדגישים אלמנטים אחרים. למשל, הם מגבילים את כניסת התיירים לארצם לכמה אלפים בשנה בודדים. כי הם לא רוצים את כל ההשפעות החיצוניות. אז אתה יכול לראות שם חקלאי מסתובב באיזה חור נידח, מסתובב עם טלפון סלולרי הכי משוכלל בעולם, ורמות תקשורת מצוינות, אבל משתמש עדיין בשיטות די פשוטות לעיבוד האדמה שלו. ה-OECD באו עם מדד רב-ממדי, שהוא, כמו שאתם רואים כאן בציור, הוא משקף חינוך וספורט והשכלה ודיור וצדק, ובריאות טובה ומערכת מוניטרית חכמה, לא כמו שיש לנו, ומערכת, וגם אהבה. לכן צריך לעבור למערכת רב-ממדית, ואני קורא לזה כסח. כסח זה כלכלה, סביבה, אתיקה ואנושיות וחברה. ולהגיע לשגשוג ולאתחול. אתחול, הכוונה ריבוטינג. כשם שאתה מגיע לאיזו תקלה במחשב שלך והוא נתקע ולא ממשיך לעבוד, אתה עושה ריבוטינג, אתה מאתחל אותו מחדש, חוזר לבסיס שמשם אפשר לעבוד ומתקדם משם. אז זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אני אדלג פה על דבר. רוב האנשים מתייחסים לאנשים שמדברים כמוני בשנים האחרונות בזלזול. הם קוראים להם מחבקי עצים, במובן כאילו איזה חולמי חלומות. שימו לב שהאנשים האלה, לדעתי, אנחנו דווקא נוטעי העצים, וכדאי שתצטרפו לקבוצה שלנו. אתם רואים אותי כאן נוטע העץ במקום מאוד יחד עם שותפית, טל רונן, שחלק מהאנשים כאן מכירים אותו כמאמן שאימן את רוב המאמנים העסקיים בישראל ועיצב את דרך החשיבה של הרבה אנשים. אז אנחנו נוטעים בט"ו בשבט הזה, בסדרה של מקווה ישראל ההיסטורית, מקום שמאוד חשוב בהיסטוריה של ישראל, אנחנו נוטעים את העץ. איך כל זה מתקשר לשינוי, לתחום הפנסיה, והנושא ההרצאה שלנו, כלכלה חדשה והפנסיה, השלכות בתחום הפנסיה, איך זה מתקשר? שימו לב, רוב הפרויקטים בני הקיימה הם פרויקטים ארוכי טווח, ומחייבים השקעות ארוכות טווח, וזה משתלם לעשות השקעות ארוכות טווח, שהן גם ידידותיות לסביבה. חברת האדם לא יכולה להתקיים בזכות עצמה. תראו לכם שיש סוג אחד, איזשהו מין אחד שמשתלט על כל כלכלת העולם. לדוגמה, תיקחו את הדוגמה שוב מהנסיך הקטן, עצי הבאובב. אז יש אצלו דוגמה שעצי הבאובב, הוא הולך לבקר כוכב של האיש העצלן, תפקידו היה לעקור את השתילים שהם קטנים לפני שגורמים נזק, והוא הזניח 3 שתילים שהם הרסו לו פרקו את כל הכוכב שלו באמצעות השורשים שלהם. עכשיו זאת רק דוגמה לכך, מה קורה כאשר סוג מסוים משתלט על היקום שלנו. לדוגמה, ניקח את עץ הבאובב, כשהוא נניח היה משתלט על היקום, הוא היה משמיד את כל הסביבה האחרת שלו, ומי שהיה ממשיך להתקיים זה רק 2 דברים. זה אותם הדברים שממהם הוא מתפרנס, כלומר, הפטריות והחיידקים והווירוסים ועוד כל מיני דברים שמפרנסים אותו, ומאפשרים לו להתרבות ולעשות כל מיני דברים. ומצד שני, האויבים שלו ממשיכים להתקיים, שהם ניזונים ממנו. זאת אומרת, 2 חלקים בשרשרת המזון, מתחתיו ומעליו, מתקיימים. כל היתר נעלם. ואז מה שקורה זה רק שאלה של זמן, עד שאו שהוא יחלה את כל המזון שהוא אוכל, ואז הוא ימות, או שכל האויבים שלו יאכלו אותו. וזה בדיוק אותו דבר מה שיקרה לחברת האדם. חברת האדם היום עם
שווה ערך של 300 מיליארד נפש שנמצאים היום בעולם, אנחנו מכלים את עצמנו לדעת. עכשיו, רוב הפרויקטים ארוכי הטווח הם משתלמים. אלה שידאגו גם לסביבה וגם לחברה וגם לדברים אחרים, הם משתלמים כלכלית. אם זה לא נראה כך, זה בגלל טעויות מדידה, מכיוון שאנחנו לא מודדים את הכלים הנכונים. אנחנו לא מודדים נכון רווחיות. עכשיו, מה זה קשור לפנסיה? ברגע שאנחנו מבינים על השקעות ארוכות טווח, אנחנו מבינים שגם הפנסיה קשורה מאוד לעניין. כי הפנסיה זה בדיוק זה המקום שבו נחסכים רוב הכספים בעולם ומושקעים. וברגע שאנחנו מבינים את זה, אז ברור שחייב להיות מתאם בין הדברים. זאת אומרת, חייב להיות שקרנות הפנסיה תעסוק בעיקר בפרויקטים משתלמים מבחינה כלכלית, חברתית, סביבתית ואנושית, את כל הכסח הזה, ושם יהיה הפוקוס שלהם. והם צריכים למדוד את ההישגים שלהם בהתאם, והם צריכים להימדד לפי זה בהתאם, והתגמול של מנהלי קרנות הפנסיה חייב להיות לפי המדדים האלה, ולאו דווקא רק לפי המדדים הישנים הפיננסיים. ולכן הם צריכים להתמקד בפרויקטים האלה שתומכים בתהליך ההתחול. שם זאת נקודת ההתחלה החשובה של המערכת, אחת מהן, שבה אנחנו יכולים להתחיל את ההתחול הזה של העולם שלנו, של הכלכלה שלנו. וצריך לחנך את הקרנות, להשקיע את חברות הביטוח, את הקהל שיושב כאן, להשקיע את הכספים בצורה שלא תנסר את הענף שאנחנו יושבים עליו. מה טעם לתמוך בעסק שהורס את הסביבה שלנו? אז זה מזכיר את הסיפור הבא. תראו, התפוח נפל לי על הראש לפני הרבה שנים, ממש באמצע הרצאה על ניהול סיכונים באוניברסיטה, הראיתי שיטות לאיך מזהים סיכונים של פירמה, ואז אחת הסטודנטיות שאלה אותי, האם אפשר להשתמש בשיטה הזאת לנתח את כל סיכוני העולם? אמרנו בוא ננסה. התחלתי על הלוח לנסות את